כביש הארצי של הבא שהולך מאדיס אבבה עד גבול קניה. הקטע שלנו היה של 225 קילומטר. במשך הקטע הזה המזג אוויר השתנה בגלל הגובה של ההרים. אי אפשר לא לעבוד רצוף. ראיתי שאפשר לבנות עוד מחנות. קפצנו ממחנה למחנה למחנה, וחזרנו, תלוי למזג אוויר. זה שנה את הטבע של האזור כולו, בגלל האפשרות לגשת עם רכב באופן נורמלי. אני חושב המחנות האלו בטח עוד קיים עד היום שם. כשאנחנו עזבנו, השארנו לכל המחנות האלו באורך הכביש.